أربعة. Motherfuckers, come on, motherfuckers, come on. אגב, קנית את העכבר ששלחתי לך? זה עכבר מעולה, זה עכבר שיש לי. כמה עולה? הוא עלה לי באזור ה-300 ומשהו נראה לי, אבל אתה יכול למצוא אותו בפחות. ראיתי שהוא עולה איזה 80 ומשהו דולר איפשהו באינטרנט. זה לא, כמה זה 80 משהו דולר? זה לא... תכפיל ב-3 וחצי. זה 240, ועוד 40, 200, כן, 280. לא, אבל... כן, פשוט כאילו, זה, יש לו, כאילו לא יודע, פשוט כאילו, נגיד אם אמא שלך ממש הסכימה לך וזה, אבל אמא שלי לא ממש מבינה, היא חושבת שעכבר ב-40 שקל, אבא שלי כאילו דיברתי איתו, אמר, לא, לא, אני קונה לך עכבר ב-40 שקל, אם אתה רוצה... לא, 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 תקשיב, אני חשבתי שכרטיס מסך זה מה שהכי יעזור לי במיינקראפט נגיד, לא, העכבר פשוט... זה אחד הדברים היותר טובים, כל המשחק שלי. כן, אבל לא, זה הקטע, לא, לא, אני מסכים איתך, ברור שהעכבר זה חשוב. העכבר שלי הוא סביר, אבל פשוט הוא מפסיק לעבוד קצת, אחרי 5 שנים. הוא טוב, אבל... כן. אז פשוט מבוגרים מבינים את זה, הם יודעים גם מה של 40... העכבר צריך לקבל 40 שקל. לא, לא. לא מבינים את זאת שאנחנו גיימרים. אני קצת קשה לי להגיד עליי שאני גיימרים שואלים. כי אני לא משחק משחקים אונליין, אני פאקינג משחק מיינקראפט אופליין. זה קצת כאילו מוזר, לא יודע. גיימר זה מישהו שמשחק משחקים ומשתף אותם עם חברו. לא, כשאומרים גיימר מתכוונים מישהו שמשחק כזה פורטנייט. לא יודע, משהו יריות מוגזם כזה, לא יודע. מי שמשחק רוקט ליג, גיימר, עם כדור. הוא ספורטאי. אוקיי, הנה, עכשיו התחיל יום חדש. בדיוק. יום חדש? הולי שיט, יש לי בסצ'ן, אינסטה בסצ'ן? וואט דה פאק, ברו? וואט דה פריק? וואט דה פרוק? נו שוט. I have no idea what to do, what is this? Oh, this is tables. וואי, לעשות פרי פלי זה פשוט כל כך לא משפר. פוגע לי בקופות הרוקט ליג. הנה, 98. הלו. What the fuck by the peaky blind? זו סדרה טובה. כן, סדרה סבבה. ראיתי איזה פרק אחד. How do I keep going? אני גם ראיתי פרק אחד. וואלה, אבל תקשיב, פשוט תראה נמלטים. סדרה, אתה יודע מה זה, כן? כן, נראה לי. זה על להימלט מהכלא. סדרה פשוט מדהימה. רגע, אז אתה רואה נטפליקס או לא? בקושי. רגע, עכשיו אתה בפייס טוב? אני בפייס סבבה, כאילו כן, אבל זה עוד יחסית בהתחלה של הרן, אז אי אפשר ממש להגיד כזה דבר.
הטריידים יקבעו את זה. מה עשיתי הרגע? רגע, אתה עכשיו משחק גם גרוע או קצת יותר טוב? אני קצת יותר טוב, האמת. טוב, לא משנה, אני לא בפייס טוב. אוי, זה... יו, זה יכול לעשות. לא, זה משקוף. עדיין בעין. משקוף. תראי דירקט יפה. כן, זה חרא בלה בן של פייס. פייס בי דה פיקי בליין. בד פייס, בד פייס. מה, מה? Bad pace. Bad pace. No fucking fighting. No fucking fighting. זה חיקוי טוב. לא. אתה אומר פיקי בליינדר זה טוב אבל. By the פיקי בליינדר. לא יודע, תקשיב, אני התחלתי להגיד את זה, זה מוציא אותי בדס אחושרמוטה. טוב, זה שאמרתי בדס, זה בדס. אני מוציא אותך אך הפוך. מי בדס? בדס בג דה פריקי בליינדס. אני לא יודע, תקשיב, זה סדרה כזאת שלא יודע כמה שווה לראות את כולם, פשוט פשוט קטעים כאלה בטיק טוק של so cold, cold as ice כאלה. כן, או, אולי זה פייס סבבה, no shot. No. No shot, no fighting. Tiburim. Yo. טוב, זה הוריד לי. יופי, אני אסיים את הסיד הזה ואני אצטרף. כמו שזה נראה, זה כבר לא פייס טוב. אז אני אסיים את זה בקרוב. בסדר, שנייה. אף אחד בשכבה לא יודע מי זה אנדרו טייט. לא חפרתי על זה. פה אולי זה כן. אני אכנס. אני צריך לצורך. רגע, תגיד, אתה רוצה להמשיך את העולם הזה או גם להתחיל פחות? את העולם הזה עם מי? כן, נראה לי אני אמשיך אותו. אתה יכול גם, תקשיב, אנחנו רוצים אותך. הנה, אתה מרגיש נאהב? לא, אני מרגיש סס. עמית אמר לי שחסרה לך אהבה. מה? וואי, תקשיב, הוא בטח... ריחל עליי כזה, הוא בטח ניסה לריחל עליי איתך, ואז... על זה שאני מטומטם או משהו, ואז אתה מרגיש כזה.
מה הוא אמר עליי? בוא נעשה. שמע, אני לא זוכר הכל, הוא בכללי... לא יודע, הוא אומר שאתה דביל כזה. הוא דביל, אוטיסט. לא, דברים כאילו שגם אני אומר לך לפעמים. נגיד על מישהו שאני אוטיסט. מה, אם הוא באמת שופט אותי על זה שאני אוטיסט בן של זונה, כי זה מה... לא, לא, תקשיב, הוא אומר את זה בנימה של כאילו, כמו שאני אומר לך את זה לפעמים, יא אוטיסטי הזה. לא כאילו באמת כדי... לא, כן. לא, אבל אני לא יודע, אני חשבתי על זה אם יש מישהו באמת ש... לא, הבנות בכיתה כן נעלם אכפת מזה שאני אוטיסט. נראה לי לבנים לא ממש... כי בוא, זה באמת ממש לא פייר, כי... לא... כן, life's not fair. אנשים נשחקים... לא, גם... בסדר, גם בסוף... אנשים נשפטים לפי התנהגותם. ו... רגע, אבל למה הוא חושב ש... רגע, נראה לך הוא באמת חושב ש... שאני דביל? לא, לא יודע. שאני יכול לשאול אותו מתישהו. What the fuck? זה אני בפייס סבבה. כאילו נגיד בהתחלה הוא פשוט, נגיד באמצע השנה כזה הוא סתם ריחל עליי, שלושתנו אכלנו על כולם בתכלס, אבל הוא כל הזמן ריחל נגדך ואמר דברים כל כך מפגרים. ואז פשוט כאילו אמרתי ש... פשוט הבנתי שהוא גם די נטש אותי ואין לי... הוא לא יהיה חבר טוב. אז פשוט גם אמרתי את זה לך. יהיו על הזין שלי. פתח לי. לא יודע. פיקי בליינדרס. זה לא נותן לי להיכנס, זה כתוב לי Your game requires a system restart to play. Please restart. כן, תעשה ריסטארט לקומפיוטר. שכחתי מזה. קומפיוטר זה מילה מצחיקה. קומפיוטר, אתה צריך להגיד קומפיוטר במבטא הודי זה הדבר הכי מצחיק שקיים. קומפיוטר take your computer and turn on the land ככה. אתה יודע מה אתה מזמין בטייצ'ין? קומפיוטר מנת קומפיוטר חריף. קומפיוטר כן, חשבתי על זה גם. I got computer out of my dicknet. My boots. This is shit of a pace. My database. This is shit pants. This is literally animal shit of a pace. Unless, wait a minute. Unless. You gonna fighting by the pit cable. White noise. אתה רוצה לעשות ריסט למחשב שלך? טוב. סיימת את זה או ש... לא, אני באמצע הסיד. אבל בסדר, תעשה ריסטארט עד שזה. כן. גם יש לך את האימונים בהתחלה שזה יאמן אותך, אז כאילו תתחיל. אני לא מאמין שבתחילת השנה הייתי ביוטיוב שורטס. אתה בטח הסתכלת עליי כמו מפגר. נכון, לא שמתי לב שעברת לטיק טוק אפילו. כן, אתה זוכר שהייתי ביוטיוב שורטס, אני רק... ככה נכון. עכשיו אתה מבין למה זה כזה מטומטם? לא,
כאילו, בטיקטוק היה פשוט רק כמה דברים ספציפיים שראי, ביוטיוב שורטס, בטיקטוק רגע. מגוון רחב. אתה עכשיו אתה מבין למה עדיף טיקטוק? אין לי טיקטוק, אבל אתה מבין את זה? יופי. אני שמח. טוב, בוא ניכנס. יוטיוב שורט זה לאפסים. אולי שיט, זה לא פייס כזה גרוע. רגע. לא מזרימים ולא זיינים. רגע, רגע אחד, רגע אחד. לא, רגע, לרגע חשבתי זה הפורטל רום. בסדר, לא, אבל זה לא פייסט גרוע. זה לא פייסט כזה גרוע.